בחודש האחרון אנחנו רצינו לפגוש אותך, שלחתי לך כמה פעמים טלפון, אני רוצה, והתחלתי לברר באשבקד ובכל המקומות איפה אני יכול להשיג אותך. מה זה אשבקד? אשכבג. אשכבג. איפה אני יכול להשיג אותך בגלל שאני לא רואה טלפונים. ניסיתי, אתה לא שלחת לי טלפון. אני ראיתי שיש בן אדם שעשה אותו סיפור עם כמה משפחות בחוץ לארץ. יש משפחת זינגה בארצות הברית. מכיר את משפחת זה? לא. יש משפחת חנוביץ' בארצות הברית, שהם התקשרו אליי ואמרו לי, יעקב, יש פה מישהו, כנראה, שהוא נוחל, שרוצה לעשות צחוק מהמשפחה שלכם. עכשיו, אני אמרתי להם, לא יכול להיות, בגלל ששלחת לי את החומר. אז אמרתי, קודם אנחנו ניפגש, ואנחנו נראה באמת עם מי. עכשיו, אני באמת רוצה, אנחנו רוצים משפחה, אבל אנחנו רוצים לבדות שאין פה חזור משפחה. של משפחה, שלא נעשה סתם זה. בדיוק, אני גם לא יודע. אז בואו נעשה DNA. איזה מורד. אני קיבלתי, הבעיה שלי, אני קיבלתי את התמונה הזה מהם. זה התמונה שלך? דומה לי. אני מרגיש שאתה פשוט עובד עלינו ביומיים האחרונים, ואנחנו לא ידענו את זה. השאלה איך אנחנו יכולים לדעת שאתה לא עובד עלינו. הנה, זו התמונה שאנחנו קיבלנו ממשפחות בחול, שאומרים שהבן אדם הזה עבד עליהם שנים, שהם המשפחה שלו. עכשיו, אתה נראה כמו אותו בן אדם. ונראה לי שאתה עובד גם עלינו. עכשיו, את התמונה הזה אני קיבלתי אתמול בלילה. אתמול בלילה, והיה לי, לא יכלתי לישון בלילה, שאמרתי, רגע, אני מדבר עם קרוב משפחה במשך שבוע, במשך חודשים, חודשיים, ואומר שהוא קרוב משפחה, ופתאום אני רואה שזה לא אותו בן אדם. אני אגיד לך. אנחנו רוצים משפחה, אבל רוצים לוודות שיש בזה אמת. אני אגיד לך. אני אין לי מה... נכנס לי כמו דיבוק בתוך הזה. וכל מדבר. וכל מה שאני אמרתי לך זה כל הזה מדבר. הדיבוק מדבר? הכל מבפנים. כל מה שאני מספר לך כמו שהכל מדבר. אבל רגע, אני רוצה להבין, גם אצלהם היה לך דיבוק? כן. אצל משפחת זינגר היה לך אותו דיבוק? כן. ואצל משפחת חנוביץ' אותו דיבוק? כן. איך זה שנכנס לך דיבוק כזה? אתה רואה, פתאום הכל מדבר אצלי ואני מספר לך על כל דבר. כל האחים וכל האחיות, הכל... מאיפה אתה לוקח את כל האינפורמציה? פתאום מהראש. מה פירוש מהראש? מהראש. יש מישהו דיבוק שמדבר איתך? כן. אתה מהראש מייצר משפחות ונהיה חבר של משפחות? לא חבר של המשפחות, אבל... איפה אתה יודע את כל הפרטים? איך אתה רואה? איפה? מה זה, הוציא את זה מ... לא, יש דיבוק. יש דיבוק. לא, מאיפה אתה יודע את כל הפרטים האלו שאתה דיבר עליהם? פתאום נכנס לאיזשהו קול. אני לא רוצה שהוא יעשה כמו רב. מה אתה רוצה מה אתה רוצה למשפחות האלה? אתה רוצה כסף, מה אתה רוצה? מה המטרה שלך? למה אתה משגע כל המשפחה? תגיד לי. שימי לוז. אני לא משגע שום המשפחה. פתאום בא לי משהו שאני צריך להוציא על כל האנשים. אני רוצה לדעת דבר אחד. אתה יהודי? כן. אתה אומר שלא היית בארצות הברית? אני קיבלתי תמונות שאתה היית בארצות הברית עם משפחת זינגר ומשפחת חנוביץ'. מה יש לך? היית בארצות הברית? אני לא זה פלישי. נכנס לי כמו, אני אגיד לך, נכנס לי כמו מת דורש ממני שאני אוציא את זה החוצה. מה שאתה יוצא? אני רוצה להבין דבר אחד. תגיד לי דבר אחד. למה אתה עושה את זה? למה אתה לוקח משפחות ואתה שובע להם את הלב? אתה יודע מה אתה עושה? אני א' כל מבקש סליחה. לא, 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 לא סומכים. אתה יודע מה עשית, אתה עושה למשפחות? היי, כל פי, הביא בעשר דבר לפרוטי. איפה יש לך את הלב? יש משהי. לא, אין למנת לנו. מאיפה יש לך את כל הפרטים? הפרטים האלה, אני מתקשר עם הבן אדם כשהוא מת, ואני מוציא את זה החוצה. והמת מדבר איתך? כן. איך הוא מדבר? כל זה הוא מספר לי. איך הוא מספר? כמו שסיפרתי לך, בדיוק מילה במילה.
רגע, מילה במילה. מה, עכשיו תגיד לי מה האמת ומה השקר. הכל מה שאמרתי לך האמת, על כל המשפחה. לא על המשפחה, עליך. המשפחה שלי, אני יודע יותר טוב ממך מה קורה. אני יודע שמה הסבא שלי סיפר לנו שאח שלו נהרג, הוא צודק, ומישהו פשוט רצה לעבוד. עליך, מה שאת סיפרת, זה אמת או שקר? הכל מה שסיפרתי לך לגבי... עליך, לגבי משפחה שלך. מה השם האמיתי שלך? אבא שלי לא היה לו אח חיים. אז אנחנו לא משפחה? אני יודע שאנחנו לא משפחה. איך השם האמיתי שלך? אני לא נותן לך כלום אינפורמציה. למה אתה לא נותן לי אינפורמציה? מה אני צריך לתת לך אינפורמציה? אתה עובד על כל המשפחה. אני לא עבדתי עליך, אני שאלתי אם זה נכון. מה זה נכון? זה לא נכון מה שאמרתי. זה כן נכון, זה כן נכון. לא נכון. מה לא נכון? לא נכון. איפה אתה הולך? אני לא יוצא. איפה אתה הולך? אני רוצה לדעת. איך אתה... אתה לא יוצא, לא זה משטרה. לא יוצא, לא יוצא. היום! לא יוצא. בוא תיכנס. על העניינים. שב, בבקשה. שב, רגע. כל הפרטים, תודה זו, הכל. יש לך עליך תעודה, משהו? יש. תראה לי. מה הסיפור? אני, אתה, חשבתי שהם משפחה, והם לא משפחה. ורק חשבת? כן. איך הגעת לגלל שהם משפחה?